נסאו. זה היה ביקור מאוד קשה, מאוד כואב. זה אירוע טרגי ואובדן גדול וכבד מאוד של משטרת ישראל. תת ניצב אפרים ברכה היה אחד מטובי החוקרים של משטרת ישראל. אפרים משאיר אחריו מורשת של מקצועיות, של מחויבות, של צניעות. צניעים ביותר שאני פגשתי. גל השריפות באזור ירושלים אחרי שכוחות הכיבוי השתלטו על הדלקה הגדולה ליד עין יעל. מחקירת האירוע עולה כי מדובר בהצתה שפרצה מכיוון הכפר בתיר, כי נפגעים ונזק, אך תנועת הרכבות לירושלים הופסקה במשך שעה. כך סיכם את האירוע תפסר משנה אלי בסון, מפקד התחנה האזורית ירושלים. קיבלנו הודעה בסביבות אחד, השריפה בעין יעל. אנחנו מכירים את האזור הזה, זה אזור מסובך, יער. הגבנו חזק עם שישה צוותים, פלוס 4 מטוסי כיבוי, והצלחנו לתחם את השריפה ולהשיג שליטה על זה. כתבנו יותם ברגר מזכיר שבשבוע האחרון פרצו 3 שריפות באותו המחוז, ככל הנראה מדובר גם כן בהצתות, ייתכן שפלסטינים היו אחראים להן. הפרקליטות דורשת עונש מאסר בפועל לראש הממשלה לשעבר אולמרט בפרשת מרכז ההשקעות. כתבנו ענבל תמיר. בהודעה שהגישה הפרקליטות לבית המשפט העליון נכתב, זה כולו הראשוני של אולמרט בפרשת קלנסקי, שימש את בית המשפט המחוזי כנימוק להקלה בעונשו בפרשת מרכז ההשקעות. כעת, שהורשע בדין גם בפרשת קלנסקי, ראוי להטיל עליו בפרשת מרכז ההשקעות מאסר בפועל שלא לקצובה עבוד שירות לתקופה העולה על 6 חודשים. ראש הממשלה לשעבר הורשע במסגרת הפרשה בהפרת אמונים, לאחר שפעל בניגוד עניינים כשר התמ"ת. בעקבות העלאת מס הרכישה, גם מספר המשקיעים מזנק בחודש מאי. כתבנו ישי שנר. על פי נתוני משרד האוצר, משקל המשקיעים בשוק קפץ במאי ב-70% ביחס לחודש הקודם, והם תופסים 29% מסך הרכישות. הקפיצה מוסברת בהזדרזות של המשקיעים לרכוש דירה בטרם עליית המס. בנוסף, רכישות הזוגות הצעירים טיפסו ב-50% באזור תל אביב. באוצר אומרים כי נתונים ראשונים לחודש יוני מסבירים על שיא של עשור במספר עסקאות הנפלה. נשים מייצגות 30% בלבד מחברי הסגל באוניברסיטאות. כתבתנו שירה הדס מקר. מדוח שערכה הוועדה לקידום וייצוג נשים במוסדות